אתה ביכולני? אני אוהב את השבת, אימא, זה נורא חלל, זה נורא חלל. זה המקום הכי חם בתנור שלך? אין לי מקום חם בתנור. המקום הכי חם בתנור. המקום הכי חם בתנור זה בפריג'ידר. מה אכלת? סלטים. סלטים? אבל יש אור. אכלתי סלטים. או, יפה מאוד. את לוקחת את כולם חזרה לך? אני רוצה רק נהדר. וגם למי שלא רוצה. גם למי שלא רוצה, אז תומכים עליי. הנה, אבל רגע, שערה. אני חייבתי להגיד שערה מרקד לך כבר יושב. לא, אבל זה טעם נקי. לב, מה אתה עושה לי? אני לא ראיתי. זה לא טוב. מי תמיד רואה? אני רוצה מראה. זה קרוב לא מדי. דבר לאומן. לאומן שלום. אני לא חושב שזה פתרון. איפה זה ולדון? אני לא טוב. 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 אני
אני אוהב את השבת. אבא, בוא, אתה תואב. אמא ואבא. עכשיו אני צריכה את הנעיון שלה. טוב. אתה צריך איזה משהו? צריך אנדרי? איפה פנידלה? איפה פנידלה? Thank you.